מתלבטים, וכבר אנחנו מתלבטים אם לפתוח שוב את הארנק וללכת ולהעניק לילדינו חינוך מוסיקלי. האם זה בכלל כדאי, אם בכלל זה חשוב, למי ולמה? על כך בשיחה הראשונה שלנו, והאורחת שלנו היא דוקטור אסטרית בלצן, ערב טוב. שלום. אסטרית, והיא מרשה לי לפנות אליה בשמה ללא התוארים הנלווים, היא מרצה באוניברסיטה למוסיקה, היא פסנתרנית בעצמה. האומנם זה כדאי בכלל, כל ההרפתקה הזו, לפעמים זה ממש הרפתקה, שכל הבית סביבה לתת לילד חינוך מוסיקלי. לפני שנגיע לכדאי הכאוב, תן לי לשאול אותך שאלה בחזרה. אפשר בלי זה? איך שזה נראה לי, בתור מוזיקאית, בתור בן אדם, החיים הם לא שלמים בלי מוזיקה. ומה לעשות שבשביל מוזיקה לא מספיק לשמוע כל היום רשת ג' ואפילו לא כל המוזיקה ואפילו לא חוגי טרום מוזיקה, אלא בשביל באמת להרגיש שאתה בתוך המוזיקה, אתה צריך לעשות את הכי קשה, לעשות מוזיקה. איך יודעים אבל מי מתאים לזה? לא כל אחד מתאים לזה. אתה תראה, אני חושבת שכל אחד מסתכל על הילד שלו, ורואה איך הוא מגיב למוזיקה, ורואה את הצורך שלו לבטא את עצמו במוזיקה, ואתה תגלה, אני חושבת שכולנו מגלים שילדים מבטאים את עצמם במוזיקה הרבה לפני שהם מדברים. כולנו מכירים את הדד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 ד
שמחת חיים שמשגעת כל הורה. זאת התחלה של מוזיקה, ומוזיקה היא שפה עוד לפני השפה. אז איך אפשר לוותר עליה? אני יודעת שזה עולה, ואני יודעת שלא תחשדו בי שאני פה הולכת לשכנע את כולכם להוציא את הארנק סופית, כי זה הון תועפות, אני מודה, הון תועפות. אבל בלי זה אני בטוחה שהחיים שלנו הם פשוט עניים. במקרה שלי, הילדות שלי הן אלה שרצו ללמוד פסנתר, אבל בכל זאת זה גורם לקונפליקטים. אולי בכמה מילים, למה זה גורם לקונפליקטים, העניין הזה של לרוץ ותנגן וניגנת ותרוץ ואל תשכח, למה זה גורם לקונפליקט בכל זאת? בשתי מילים פשוטות, זה נורא קשה. מה קשה בזה? השמיעה שלנו היא החלק האיטי שלנו. אנחנו רואים מהר, שומעים לאט. לפתח את השמיעה, מלאכת חיים. לפתח מהשמיעה לאצבעות, עוד פעם מלאכת חיים, והמורים יגידו לך, ואני כפסנתרנית אגדיד לך, לא רק מלאכת חיים. עבדות, כמו לרוץ כל יום, כמו להתעמל כל יום, אז יש לנגן כל יום. תראה לי את המבוגר שיעשה את זה בלי קשיים, ואני ארים בפניו את הכובע. אז בטח שהילד שאומרים לו, לך תנגן, לך, למה לא התאמנת? למה לא למדת בעל פי? למה המורה לא מרוצה? הוא יצעק. אבל ארתור רובינשטיין אמר, אין פסנתרן בלי אמא. אם הוא אמר את זה, מה שנגיד אני...